שלום, קוראים לי דוקטור בועז בן דוד ואני המנחה שלכם לקורס מבוא לפסיכולוגיה קוגניטיבית. והיום אנחנו בגן אדום, הגן של הבת שלי נוגה, ואנחנו נדבר על אשליות חזותיות ונראה שזה כל כך קל שגם ילדים בגיל 6 יכולים להבין את הכל מהר. אני רוצה היום לספר לכם סיפור על כך שמה שאנחנו רואים וחושבים שאנחנו רואים זה לא באמת תמיד מה שיש בחוץ. אני אראה לכם משהו שנקרא אשליות. אשליה זה כשאנחנו רואים משהו בטוחים שהוא מה שאנחנו רואים, ובסוף מתברר שהוא לא באמת ככה בעולם. אז אני אתן לכם דוגמה ראשונה. בואו נסתכל רגע על הציור הזה כאן, ותגידו לי בציור הזה, אם אתם חושבים שבעולם האמיתי שני ילדים באותו גודל. מה אתם חושבים? כן, האמת היא כן, בעולם האמיתי שני ילדים באותו גודל, באמת. אבל זה מבלבל, נכון, למה זה מבלבל? מה היה מבלבל כאן? כי אחד רחוק ואחד קרוב. נכון מאוד, אחד רחוק ואחד קרוב. וזה שרחוק, איך הוא נראה? קטן. וזה שקרוב, איך הוא נראה? גדול. גדול, בדיוק. תסתכלו על שני ילדים. נכון ששניהם עדיין באותו גודל? כן. אבל אחד על העין נראה קצת קטנה, והשני על העין נראה גדול, כי הוא קרוב יותר, נכון? והילד שקרוב נראה גדול לעין, נכון? וזה מאוד מבלבל. אבל מצד שני זה עוזר לנו לדעת מי קרוב ומי רחוק. למשל, אחד הידיים שלו בתוך, הרגליים שלו בתוך המים, נכון? ושני הרגליים שלו על החול. ואז אפשר לדעת שהים יותר רחוק מהחול. וזה עוזר לנו להבין. את כל זה המוח שלנו עושה כל הזמן מהר. עכשיו אני אראה לכם איך אפשר לקחת את הדוגמה הזאת ולעבוד עליכם. אז בואו נעשה את זה עם האשליה הזאת, שקוראים לה אשליית הפונזו. תסתכלו פה רגע אחד ותגידו לי איזה אצבע נראית לכם נמצאת במקום שהוא קרוב יותר. איזה צד שלי? הצד הזה או הצד הזה? זה רחוק. זה רחוק והצד הזה? קרוב. נכון? עשו כאן טריק בציור הזה. גרמו לכם לחשוב שהצד הזה הוא קרוב אלינו והצד הזה הוא רחוק מאיתנו. עכשיו אני אראה לכם את הטריק. תסתכלו על שני הקווים האלה ותגידו לי אם קו אחד גדול או קטן, או ששניהם אותו אורך. שניהם אותו אורך. עכשיו אני אראה לכם את הקסם. אני שם אחד פה ואחד פה. ועכשיו תגידו לי אם שניהם אותו אורך. לא? מי ארוך יותר פתאום נראה? אוקיי, עכשיו אני שם אותם אחד ליד השני. טוב. אותו דבר. ועכשיו אני שם אותם פה. קרוב. זה הקרוב נראה קטן והרחוק נראה גדול. אתם רואים את הקסם? זה קסם, זה לא באמת. וזה מה שעובד על העיניים שלנו כל הזמן. אז בואו ננסה לעשות זה ביחד ונראה אם נצליח לעבוד על עצמנו בעצמנו. כולם שמים לב שפתאום קו אחד נראה ארוך יותר? נכון? אתם יודעים שזה לא באמת, אתם ראיתם, נכון? עכשיו תגידו לי כאן, מי אתם חושבים בציור הוא קרוב אליכם יותר, הכתום או האדום? הכתום קרוב והאדום רחוק. אתם רואים פה שיש כזה סוג של חץ? מצחיק ופה חץ רגיל? נכון? אז הדבר הזה עובד על העיניים שלנו, והוא גורם לנו לחשוב שזה קרוב, והאדום נמצא? האדום רחוק. עכשיו, הטריק. תסתכלו על הקווים האלה, ותגידו לי אם אחד מהם נראה לכם רחוק יותר. זה נראה לך יותר ארוך? אוקיי. תגידו לי עכשיו, בטריק הזה שאני עשיתי, מה נראה ארוך יותר? מה את אומרת? מה נראה לך ארוך יותר? בטריק הזה. בעצם שני הקווים בדיוק באותו אורך. פשוט כי נכון, פשוט כי... זה למטה וזה למעלה. אז אם אני אהפוך, עכשיו מה יעבוד? אוקיי, אז עוד רעיון אולי, זה רעיון מאוד טוב דווקא. זה רעיון מאוד טוב, זה כמו למעלה למטה. נכון, בגלל האלה בצד. ואז אחד נראה קרוב, אחד נראה רחוק.
מישהו רוצה להגיד מה הוא למד היום? שכאילו, אחד יותר גדול ואחד יותר קטן, אבל הם בעצם אותו דבר. נכון מאוד, נכון מאוד. ביי ביי.